פרשת וישלח היא פרשה מאוד חשובה לדעת את היחסים שלנו עם אומות העולם. רבנו הקדוש כל פעם שיצר לפגש עם הרומאים היה מסתכל עוד הפעם בפרשה. פעם אחת הוא שכח להסתכל בפרשה לפני שנפגש עם הנציגות הרומית, וזה עלה ביוקר. והיה צריך לשלם איזה קנס או משהו, אני לא זוכר כבר מה היה הפרטים של הדברים, אבל אנחנו רואים כאן את החשיבות של הפרשה. המפגש יעקב ועשיו. המפגש של יעקב ועשיו הוא שייך להיסטוריה הנוכחית גם כן. אנחנו ננסה קצת להבין מה שקורה. לפני 71 שנה בדיוק בפרשת וישלח קרה דבר גדול, נכון? עניין היסטורי מהגדולים ביותר. אומות העולם הסכימו לתת לנו חלק בארץ ישראל. הרמב"ן אומר בפרשה בשיר השם פרק ח' שכדי שמשיח יבוא צריך את ראשון אומות העולם, כמו שיציאת מצרים היה צריך את הסכמתו של פרעה. קודם ברוך המכה אחר מכה, זה יכול להוציא אותה מיד. למה צריך לחכות לפרעה, אלא זה כך צריך לה להיות. כדי שכשאנחנו עוזבים את אומות העולם וחוזרים לארץ ישראל, צריך שזה יהיה בהסכמתם. למה? התפקיד שלנו בעולם זה להשפיע על העולם כולו. כמו שאומר תנחומא, אפילו מעמד הר סיני, קיבלנו את התורה כדי שכל העולם יקבל את זה, מאיתנו, דרכנו. כי ישירות הם לא רצו לקבל את התורה. במעמד הר סיני, כתוב הרי בפרשת זאת הברכה, אבי אמר פרן, שמה, כתוב שמה שהם לא רצו לקבל את התורה. רח מסעיר למו, פי אמר פרן זה רח מסעיר למו, למה סעיר ופרן, ערבים וישמעאל וישאב לא רוצו לקבל את התורה. גם נילות כתוב שלא רוצו לקבל את התורה. רק עם ישראל הסכים לקבל את התורה, ולכן אנחנו קיבלנו את התורה להיות בכור לעולם, כמו אח הגדול שלמד את האחים הקטנים, כך אנחנו צריכים ללמד את העולם כולו. אז כתוב, בואו נבדוק את מה שקורה כאן. למה? עשיו נקרא חזיר. אנחנו זוכרים אותו מרש"י פרשת תולדות, על הצביעות שלו, שפשטת את הכלפיים קדימה להראות אותו. כאשר אני אגיד, סימני טהרה הם שניים, יש לו את הסימן האחד של מפריס פרסה, אבל אין את המלא גרה. אנחנו כאן, זאת אומרת, מפריס פרסה מסמל תמיד את ההתגלמות, אין לו את העבר. אולי גם זה מסמל את השוני שיהיה בעתיד ומחוק את העבר. אנחנו רגילים לספר את הסיפור שלימד אותנו אחד מחכמי ירושלים. רעיון יפה. אם כי אסמכת שזה מוכח שזה ככה יהיה לעתיד לבוא, אבל הוא אמר פעם דבר גדול. אני אסביר למה עשיו הוא נקרא חזיר, ישמעאל נקרא גמר ועם ישראל נקרא שה. וסימני הטהרה של בעלי החיים הם מלא גרה ומפריס פרסה. התרבות האירופאית, שזה המשך של עשיו, של הנצרות, זה חזיר. תמיד הם מסתכלים רק קדימה חדש, חדש, כל זה מתחדש. התרבות האסלאמית אין מה לעשות. אין מה לספר רק את הדברים של העתיד. אין להם בכלל, רק הדברים שעבר. אנחנו יודעים את כל שמות המקומות של ארץ ישראל דרך הערבים, לא רק בארץ ישראל, גם ארכיאולוגיה בארצות ערב, בעיקר בבבל, נסמכה על המסורות של הערבים. יש שם הרבה מאוד דברים נכונים. לא הכל, הרבה טעויות, הרבה זיופים, אבל היה גם הרבה דברים נכונים. הסמל של עשיו זה קדימה, אין לה אחורה. אולי זה הפירוש, הדברים שהם רק לעתיד לבוא, כמו שאנחנו כבר דיברנו בפרשת תולדות על הנקודה הזאת של יצחק ורבקה. יצחק רואה את ארצות הברית לשון קץ חי, ורוח קודשו ורבקה בית אירופה שגוזלת וחומסת ועושה לעשות. עוד פעם אחת ויחידה בהיסטוריה, אירופה התייצבה יחד, גם ארצות הברית, יחד כולם, יחד עם רוסיה וארצות הברית, שזה היה חיבור מוזר מאוד, חד פעמי, שהם
הקימו יחד עם רק ארצות נוצריות, הצביעו באום ועד נחזיר את ישראל היהודים. למה? כתוב, הוא חזיר, כמו שאמרנו, חזיר, חזיר, מלשון להחזיר את, את מלכות הבעליה, ככה כתוב במדרש. הנה כאן אנחנו יכולים להתרשם מהפסוק הזה. עשיו בא למלחמה עם 400 איש, זה עשיו הרשע. הוא מגיע פתאום ליעקב, אחרי שהוא קיבל את כל המתנות, כי הוא בא עם 400 איש. אם הוא בא רק לשלום, הוא יכול לשלח את החזרה הביתה. לא, הוא כנראה מגיע עד יעקב. עם 400 איש, כולם באים כאן, לכאורה. והוא, על מה? השתחווה לפניו ארצה, הרכך אותו. וירץ עשיו לקראתו ויחבקהו. ויפול על צוואריו וישקהו. ריקו. המילה וישקהו מנוקדת. מהמילים הבודדות בתורה שיש נקודות מעליהן. וישקהו, למה יש כאן נקודות? כי זה בא להבליט ולומר, תכניסו בטיפך לעניין הזה. וישקהו. אז יש כאן שני פירושים. שקהו יש כאילו כזו, זו שיקה הזאת הייתה שלילית, אני רוצה לשוח אותו. ויפקו. למה יפקו? יש שיטה אחת בחזר רוצה לומר. שניהם בוכים, הוא בוכה על הצוואר שנשך אותו ועל השיניים שנשברו לו, כמו שכתוב שדשא היו בשביבה אותו. יש שיטה הפוכה. אמר בו שהוא בר יוחאי, שהוא גלה את תורת הסוד, את הנסתר שבדבר, אף על פי שכאן נדבר בנגלה, בחלק הנגלה שלו, ישקהו. זאת אומרת, רש"י כך, נקוד עליו, יש חוקים בדבר, וזה בביתה. לספרי. יש שדרשו נקודות ואומר שלא נשקו בכל ליבו, ויותר מזה, זה בראשית רבה, שלא נשקו בכל ליבו. אמר בשם ברכי, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנחמרו רחמיו באותו שעה ונשקו בכל ליבו. בכל ליבו. היה רגע היסטורי שהגויים נשקו אותנו, זה היה זין כיסלב תש"ח. למה? תש"ח זה זמן של גאולת ישראל. דוד, זאת יותר נכון, נתחיל מהתחלת ההיסטוריה. המילה אדם היא שלושת תקופות ההיסטוריה. א' זה אדם הראשון, באמצע זה דוד המלך ששורש גאולת ישראל, שאדם הראשון נתן לו 70 שנה מחייו כדי שיתקן את מה שהוא קלקל. ובסוף מצאצאי דוד יבוא המשיח. אם נסתכל בהיסטוריה מאדם הראשון עד דוד המלך 2854 שנים, ונוסיף עוד פעם 2854 שנים, קיבלנו את התש"ח, שנת התש"ח הייתה צריכה ליד שנת המשיח. לא זכינו, אני חושב שאולי לא זכינו בגלל שבמגילת העצמאות לא רצו בשום אופן להכניס שמו של הקדוש ברוך הוא. אמנם הכניסו צור ישראל, וזה מעניין, גם זה דבר מאוד מוזר מאוד. הכניסו צור ישראל כפשרה. ובדיוק המילה צור ישראל זה שייך לגאולה. כמו שכתוב בתפילת היוצר אור. לפני 18 אנחנו האשכנזים אומרים צור ישראל קומו בעזרת ישראל. אומר המפרש למה בחרו את השם צדיק, בגלל שצדיק צדיק זה סימן של הגאולה, עצם ושמחתי. ופעמיים היה צור ישראל, פעם אחת לפני ששת הימים, בנאום של ראש הממשלה שכן את העם למלחמה, פעם אחת במגילת העצמאות כפשרה, שלא רצו לחזור שמו של הקדוש ברוך הוא, ושמו צור ישראל. זה גם מעניין מאוד הדבר הזה, אבל עצם הדבר שלא רצו להכניס לשירות את שמו של הקדוש ברוך הוא, זה לדעתי עיכב את הגאולה האמיתית של עם ישראל. אמנם זה שלב שצומצם וקומץ ממה שקיבצו את הגאולה, אבל אי אפשר לבטל אותו, ברוך השם היה משהו. עובדה היא שהיום בארץ ישראל מרכז התורה, ומספר היהודים בארץ יותר גדול מכל מקום אחר, ואנחנו רואים שכבר חברת יחזקאל מתקיימת. הארץ הייתה שממה, ילדותי, אני לא זוכר את הארץ כשממה.
הפכה לגן עדן, הפזורה מתכנסת בארץ, ויש חזרה בתשובה גדולה מאוד. אף פעם לא היה כל כך הרבה ישיבות כמו בימינו, ברוך השם. זאת אומרת, אף על פי שהפסדנו את הגאולה, אבל החמצנו את הגאולה השלמה, אבל משהו קרה כאן. כשהגויים נתנו לנו רשות לבוא, אומר רמב"ן, וכך צריך להיות לקראת המשיח. וזה היה נשיקה רגע פחד פעמית של האום. מאז, האום עד היום, תמיד תוקף אותנו. השבוע שעבר היה דבר חדש. גם על רמת הגולן יש תמיד, אז ארצות הברית הפעם מחתה נגד זה. על ידי טראמפ, שזה אנחנו הרבה מאוד דיברנו על הנושא הזה גם כן. הבחירות של אמריקה, אבל עכשיו אנחנו רוצים לדבר על, על טאפ של חטא, על משקהו, וגם כן. אולי צריך לצרף לזה גם כן. מוצאי שבת ואיש לך, הגיע אנואר סאדאת לעשות שלום ממצרים. גם כן, עוד פעם, ואיש לך, מוצאי שבת ואיש לך. שם היה באום. גם כן שבת, עד מוצאי שבת זה הייתה החלטה כבר במוצאי שבת. שבת היה כל הדיון באום. תבשין חיית. ידיין כיסלב. אבל מה שהיה אנואר סאדאת הגיע זה היה קצת קודם, מניטט כיסלב זה היה. אבל לכל דברים זה היה בפרשת ואיש לך. מוצאי שבת ואיש לך זה היה. עכשיו נראה ככה, נמשיך קצת על את הפרשה. למה? אני חושב שכאן יש דבר מאוד מעניין מאוד. למה כאן כתוב? וירד זה כתב ויחבקהו ויפול על צווארה וישקהו ויפלו. ומה קורה בסוף? והיא רוצה לתת את המתנה, אומר לך, ויאמר יעקב, אל נא, אם לא תזרי בניך, לקחת מחתי מידי. ויבצר בו ויקח. ויאמר, נישאה ונלכה, נלכה לנגדך, בוא נלך. הגיע הזמן להמשיך ללכת, אני אלך איתך, נלכה לנגדך, לצדך, לנגדך. לצדך. אז עושים את זה. אמר לו לא. אמר לו, אדוני יודע כי הילדים מכים בעצור הרב. יבוא נא אדוני לפני עבדו ואני אתנעלו לאיתי לרגל המלאכה עד אשר יבוא אל אדוני שעירה. ויאמר עשיו הציג עני עמך מן העם אשר איתי, אומר למה זה מצחק בעיני אדוני. אומר רש"י, מה זה עד אשר יבוא אל אדוני שעירה? אומר רש"י, שיקיים דברו למות המשיח, שנאמר ועלו משה בארץ ציון לשפוט את הר ישראל. המשה אשר בארץ ציון עלו לשפוט את הר ישראל. למה חשוב לי לשים לב לנקודה הזאת? בוא נראה. ראשית כל, ההפטרה של השבוע של וישלח זה עובדיה. כדאי שנשים לב לנושא הזה, למה? לחזית של ישיבת פונוביץ' קיים הפסוק הזה של עובדיה. אני אקריא לכם את הפסוק. פה זה התורה של הספרדים, אשכנזים, חזון עובדיה. כתוב, ובהר ציון תהיה פליטה והיה קודש. וירשו בית יעקב את מורשיהם. פה כתוב, בהר ציון, בסוף עובדיה, ועלו משה בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה. לשפוט את הר עשיו, אומר רש"י, עלו משה, תתחיל מלחמת גוג ומגוג, והתגלו שני משיעים, משיחים בן יוסף ובן דוד,
הייתה על השם מלאכה וקבלו עליהם עוד מלכות שמיים במהרה בימינו. טוב, שני דברים אני רוצה עוד כאן לציין, כתוב כאן עוד לפני כן. כתוב כך. ולא יהיה שריד לבית עשיו, אמר רבי לאנטונינוס, שאל אותו, הרי כתוב לא יהיה שריד, ודבר לא עושה מעשה עשיו. כתוב כך, מה כתוב? מאוד מעניין. כנענים עד צרפת וגלות ירושלים שבספרד, ירשו את הרי הנגב. שני מקומות אנחנו מציינים אותם בתוך עם ישראל. ספרד ואשכנז, אשכנז זה צרפת. גרמניה, צרפת ביחד, זה היה רשי, היה באזור הזה שפעמים זה צרפת, פעמים זה אשכנז, זה צרפת. שני הגלויות מוזכרים פה. הכנענים בצרפת וגלות זה שם מספרד ירשו את הרי הנגב. ואז עלו משה בארצו לשבת את הריסה ואת על השם המלוכה. אז בואו נסכם את הדברים ונראה כאן כמה נקודות מאוד נפלאות. רק כאן אנחנו רוצים לומר ככה. אני חושב ש... אני לא יודע איך להסביר את זה או לא להסביר את זה בכל פנים. יש לנו היום מקום שקוראים לזה הר ציון. הר ציון האמיתי זה בית המקדש, ציון זה בית המקדש. הר ציון היום אנחנו קוראים למקום ששם יש מסורת של קבורת דוד. אם זה שם או בקצת במקום אחר, זה אני לא יודע, יש ויכוחים בין הארכיאולוגים, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי דבר אחד, שעם ישראל חושב שזהו זה, אז בשם הם באים, בשם הם מתאספים לכבוד דוד המלך, בגניין של מלך המשיחה. אז שם יש את הכוח, יש איזה כוח מסוים. ברור שכל מקום שעם ישראל מתאסף ומתפלל לקדוש ברוך הוא, אז שם יש את העניין הזה של סייעתא דשמיא מיוחדת. אז בהר ציון, בדיוק בהר ציון יש לה מקבילה בגימטריה. המשיח, כך יעשה, בהר ציון המשיח. אני רוצה לספר לכם סיפור מוזר, אבל זה סיפור מעניין, בכל זאת מעניין, אולי זה קשור לפסוק הזה. כשהיו בחירות בארצות הברית לפני כשנתיים, היה שם בעיה לטראמפ, גילו משהו, יש בעיה מוסרית אצלו, ונתן כף לטובת היריבה של הקלינטון, משהו כזה 17%. לטובת ה-15% היה, אני לא זוכר כבר את המספר המדויק, אבל משהו גבוה מאוד, בין 15-17% לטובתה. מיד טלפנו פה לחברים שלו בארץ, הם עלו להר ציון שלנו היום, מה שאנחנו קוראים לזה הר ציון, שם עשו סרט להסביר לפונטוורדיסטים הנוצרים שהם התומכים של הרפובליקנים על הנושא הזה. מיד עשו שם סרט שכמה זה חשוב לתמור בו, וזה מחק את היתרון שלה. זה רץ 36 שעות רצופות ברשתות, וזה מחק את היתרון שלה. אפשר לומר, לא משה בארצו נשבת את הריסה, וכאן, לטובה. למה אני אומר את זה? וככה, יצחק ורבקה שהתלקחו ביניהם, אמרנו שרבקה ראתה ברכות שלה את אירופה, ולכן הגימטריה של המילה רבקה בלי ההי זה בדיוק אירופה. ומה זאת, יצחק, קץ חי, הגימטריה שלו 208 כמניין ארצות הברית בראשי תיבות שאנחנו היום רגילים משתמש בזה יותר מה שכותבים את השם המלא. אנחנו כותבים ארצות הברית בראשי תיבות, וזה בדיוק יוצא יצחק. אמרנו גם כן, לכן יצחק רצה לתת ברכה לעשיו כדי שיעזור ליעקב. וכן אנחנו, זו עובדה, אי אפשר למחוק אותה, שהיום אנחנו, הישיבות, עם ישראל, חי כמעט על שני מדינות. מדינת ישראל נותנת תמיכה לישיבות, וכספי המיסים של ארצות הברית שמקוזזים מהתרומות, על ידי התרומות שעם ישראל תורם לישיבות בארץ. עשיו מפרנס אותנו גם כן. עולם התורה חי על עשיו, גם על עשיו. ברגע ש... זה עובדה שכל אלה שנוסעים לחוץ לארץ לאסוף תרומות בעיקר, ארצות הפנים הולכות לארצות הברית. שם זה הזולון של עם ישראל.
אבל זה לא רק זבולון, אלא יש כאן שותפות של עשיו. זה תזיר זה מכספי המסים של, של האמריקאים, כולם. הרי זה נפלא מאוד, יצא כאן שעשיו באמת פרנס את יעקב גם כן. גם עשיו פרנס את יעקב. ואכן יש את הברכה עצומה לארצות הברית שהיא מעצמה כלכלית, אני לא יודע אם זה כל כך ברור במובן שמעליו, היא תורמת כל כך הרבה כסף לעולם. היא לא נהיית ענייה, אולי כמו שאבא אומר, שאין אדם עני מהצדקה, והם זוכים לפרנס הרבה אנשים בעולם. ביניהם הרבה יהודים, הרבה מאוד יהודים. הג'וינט, שעזר הרבה פעמים לכל מיני יהודים. הכל כספי ארצות הברית של עשיו. אז בקיצור, אנחנו כאן רואים את הנקודה הזאת, שעשיו אומר לו עכשיו, אומר ליעקב, עוד לא הגיע הזמן. מתי? נישא בנתך, מתי כשיבואו משה בארציון? זאת אומרת, הגיע הזמן של תחילת אחרית הימים. זה היה בתשנ"ח, בא עשיו ותומך ביעקב, גם כן. אסור לנו לשכוח, רוסיה שנקראת אדום, מה כתוב במדרש, הוא אדום, ארצו אדומה, כתוב בשדה אדום, פרשה שכתוב בשדה אדום, אומר המדרש, הוא אדום, הצבא של האדום, הצבא האדום וגם את הדוב, זה עשיו. שני סימנים נתן לנו המדרש, מי זה עשיו? בימין אנחנו רואים את זה ברור, הדוב הרוסי, זה מכונה הדוב. זה דבר אחד, שגם הרוסים וגם האמריקאים, הרוסים שייכים לאירופה, כי אנחנו אסור לשכוח שסטלין רצה לרצוח את כל ידי רוסיה בסופו של דבר, אבל באותו רגע השח היה לו סיבה פוליטית לגלגול, הוא שם בראשו לדחוק את האנגלים מכאן, והוא הצביע, לא רק הוא הצביע, הוא משך איתו את כל, את כל הארצות שהיו תלויות בו, כל הגוש הסובייטי שהיה אז. ברית ורשה וכל הארצות שלו, הוא סחף אותם, שיצביעו בעד ארץ ישראל. זה היה עשיו שהחזיר לנו את הזכות החלקית, אמנם הם נמשו. כתוב בספר יואל, ותרצי חלקו, את ארצי חלקו, בי"ז כסלו תש"ח יוצא שם המספר, ולכן כדאי שנשים לב, הבריטים שקיבלו את המנדט בסן רמו, סן רמו היה עם הכולל יוצא משיחתיות, סן רמו משיח, קיבלו את המנדט, ובאמת הם עשו דבר שלא עשו בשום מקום אחר. פיתחו את ארץ ישראל מההתחלה ועד הסוף כמעט. זאת אומרת, בתי הזיקוק, החשמל, הטלפון, ארץ תעופה, כל מיני דברים שצריך לעולם מודרני היום, הם השקיעו פה בארץ, הם ייסדו פה תשתית למדינה של ימינו. אבל זה היה כפוי עליהם, זאת אומרת, משמיים סביבו את זה כך שהם ייסדו את הארץ ואחר כך יברחו מכאן. אבל זה מה שאנחנו רוצים פה להסביר, לראות את תש"ח באמת, בריטניה נסוגה מכאן. למה? היא רוצה להישאר פה. רואים פה דבר מעניין מאוד, שהקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים עם סיבות גשמיות. רוסיה עבדה בגלל שרצתה לגרש את הבריטים מכאן, לכן היא הלכה איתנו, לא בגלל אהבת ישראל. אולי גם כן היה איזאת, הם התרשמו, וגם היה מעניין מאוד דבר אחד. הנהגה כאן הייתה הנהגה שמאלנית, סוציאליסטית לגמרי, ורוסיה חשבה, סטלין חשב שהם יהיו חברים שלו, לכן הוא תמך בהם, וגם הייתה סיבה שנייה, רצה לדחוק את רגלי אנגליה ממזרח התיכון. אז כאן הקדוש הוא צירף שני דברים ביחד. אצל אמריקה אומרים שטרומן היה נגד המדינה בהתחלה, כי הבריטים לא רצו שיבחרו בארץ ישראל ליהודים, הם רצו להישאר פה. אבל אמרו שהיה לו שותף יהודי שהשפיע עליו. זה אני לא יודע אם הסיפור הזה מדויק או לא מדויק, כל פעמים אמא שלו, אני יודע, שאמרה לו שאם אתה עוזר ליהודים זה יעזור לך. וגם אבא שלו לימד את התנ"ך, יש כאן פאזל מעניין מסוגלו.
היה בא, בא עוד איזה נס מסוים, היה בחור שנולד באירופה, אבל היה להורים קשה לחנך אותו. לא יודע, עשה להם כנראה בעיות, שלחו אותו לאמריקה. באמריקה הוא גדל, היה לאיש, אבל היה לו באמת נשמה יהודית שדואגת לכל אחד רחמה וגם עשה. הוא עבד עם סינים, בארצות הברית יחד עם סינים. הסינים אז קופחו על ידי האמריקאים הלבנים, קיפחו את הסינים בצורים. הוא תמיד עמד לצידם. במקומות שהוא עבד, עבד לצידם, וכפעם הגיעה משלחת סינית לארצות הברית. אז הפועלים הסינים פגשו את המשלחת ואמרו להם שיש כאן מישהו שיעזור להם, באמת יצטרף, יעזור להם הרבה. אז הם לקחו אותו לאחר הזמן לסין עצמו. ושם עזר להם בדברים רבים. כשהוא היה כנראה פנסיונר, חזר לאמריקה. הגיע שם אחד באום. הסינים רצו להטיל וטו על כל ההחלטה, ואם היו מטילים וטו, שום דבר לא היה יקר. אז זכרו שהכירו אנשים מסוימים את האדם הזה, שעבר בסין, ביקשו ממנו, ובאמת הלך למשלחת הסינית, והשפיע עליהם להיות נוטרלים, לא להטיל וטו. אז יש לנו כאן כמה דברים ביחד. סטלין רצה לדחוק את הבריטים, לכן הוא הצביע בדין. אמריקה היה בגלל השותף של טרומן, אם זה הסיבה, אני לא יודע אם זה בדיוק, הכל פנים, אמא שלו ואבא שלו לבד, הכירו את התנ"ך, היה כאן איזה סיבות מסביב. לכן היה גם ההצבעה באום הייתה מדהימה. הנציג האמריקאי בהתחלה עוד היה נגד, כמו שבריטניה הייתה נגד. ואנחנו נתייחס קצת לבריטים, מה שהיה כאן גם כן, מה היה. אז הקדוש ברוך הוא סיבב שנראה, שנרגיש את הדבר הזה. הנציג האמריקאי מדבר 13 שעה, למה לא לתת את ישראל ליהודים, הוא מקבל מברק מטרומן, הוא מסיים במילים האלה, ולכן אנחנו מזמין בעד. כל ה-13 שעה הוא מנסה לשכנע נגד, אבל הוא קיבל את המברק תוך כדי נאום, ואז הוא משנה את כל הכיוון, ואומר, הקדוש ברוך הוא רצה שנראה, איך זה ממש בשנייה האחרונה, כאילו, הקדוש ברוך הוא בחר בו. היה גם עוד דבר חשוב, היושב ראש של האום היה מדרום אמריקה, אמא שלו הייתה אישה דתייה, היא אמרה לו, תעשה כל מאמץ כדי שיצא, שיבחרו, שיהיה רוב מספיק, ולכן הוא דחה את כל הישיבות עד שהוא ראה שאפשר כבר להתחיל את הישיבה הגורלית. הערבים רצו הרבה קודם שכבר יצביעו, ואז היה רוב לטובתם, או לפחות לא היה מספיק כדי שיהיה החלטה לתת החלוקה. והוא דחה, עד שהגיע השעה שראה שכבר אפשר, ואז הוא החליט לעשות את הישיבה הגורלית הזאת. אז נראה ככה, יש לנו, הקדוש ברוך הוא שם בראש אדם שאימא שלו לחצה עליו להצביע בעד, והמכתב של אימא שלו נמצא במוזיאון עם הפטיש של האום. אברהם סולובייצ'יק כותב, כשדפק, כל דודי דופק הוא קרא לזה, כשיושב ראש האום דפק, זה לא יושב ראש האום דפק, אלא הקדוש ברוך הוא כביכול היה זה שהשפיע על, אומר, כל דודי דפק, ראיתי את הקדוש ברוך הוא דפק, כשבחר הדפק יושב ראש האום עם הפטיש, אז קרא לזה כל דודי דפק. אני שמעתי כאילו את כל דודי דפק. למה זה באמת חשוב מאוד, עכשיו נסביר את החשיבות של הדבר. עוד לפני כן, אנחנו רק נסביר עוד מילה אחת. למה בריטניה שלחה את הנושא לאום? היה לה מנדט ל-30 שנה, אז נגמר באמת בתשח המנדט. סן רמו, היא קיבלה את המנדט ל-30 שנה. זה היה שם בדיוק ב... המנדט היה קצת... האמת היא קצת פחות מ-30 שנה היה, אבל מלחמת העולם, מהצהרת בלפור. מהצהרת בלפור התשח היה בדיוק 30 שנה. הצהרת בלפור הייתה בתו רע"ח, והבריטים עזבו כאן בתו שע"ח.
למה? יש שני דברים שאילצו אותם. פה רואים גם איך שהנושא הזה של שלוש השבועות התבטל בסן רמו, כמו שאומר, הוא שמח, בעל הרו שמח אמר, אחרי שנתנו לנו איזה שוב, את הנושא. בנט החליט, מה כתוב בגימטריה? לא בדקתי. אז אני אגיד לך מה החליט, לא להתפטר. לא לקבל את תיק הביטחון. למה? בגלל שהחבר'ה שלו לחצו עליו. ברוך השם. לא, הממשלה תמשיך. ברוך השם. אני הייתי מאוד שמח, אם בנט היה מתפטר, אז הוא היה מכניס לקואליציה את יאיר לפיד. ברוך השם. בגלל שאסור להם ללכת לבחירות עכשיו. ברוך השם. ואנחנו לא יודעים. ואנחנו לא יודעים למה. ביבי כן יודע. שומע? זהו. ביבי אמר, הוא לא רוצה לפרט. אז הבריטים, יש דבר מאוד מאוד מעניין לדעתי, מאוד מאוד מעניין שכדאי לא לשכח אותו. דוד המלך, לפני שנלחם עם גוליאת, אז הוא מספר את מה שהוא עשה קודם, את גבורתיו, מה שהקדוש ברוך הוא עזר לו, בניסי ניסים. הוא אומר, גם את הארי וגם את הדוב יכה עבדך. יש שם גמים, גם. אומר המדרש, אריה ושני גורים, לא אריה לבד אלא יש, אריה עם שני גורים בעיקר. או גרסה אחרת במדרש שלוש אריות, ואת הדוב ובנו. הדוב זה פרס ברוסיה, הדוב ובנו, היום נמצאים, אבל זה עדיין מורפל, אבל שלוש אריות זה מדהים. סמל של בריטניה בדיוק שתי סמלים יש לה, אריה בראש הכתר ושתיים אריות למטה בתחתית הכתר, וגם עוד סמל שלושה אריות אחד תחת השני. יש שני הגרסאות של המדרש, ככה יהיה בדיוק. זאת אומרת, הניצחון של דוד המלך, שהביא אותו גם לניצחון על גוליית, רמוז לא משמעים כנראה מה שהיה בימים לנו, כך נראה לי. אחרת, למה הקדוש ברוך הוא עשה דווקא שלושה אריות? מספיק ניצחון על אריה אחד, זה גם כן מספיק, אלא לא מצריך את הדוב, וגם את הבן של עולם, זה בדיוק כמו שההיסטוריה של אחית הימים התחילה שם, בניצחון של דוד וגוליית, לכן השירה שהייתה, העבירה את התחלת המלוכה של שאול אליו. היכה שאול באלפיו ודוד בגבותיו. אז זה מה שכאן היה לנו. אז בריטניה ספגה שני דברים, אחד מורלי ואחד פיזי. בירושלים יש מלון המלך דוד, שם היה מרכז השלטון הבריטי. הוא הופצץ, הצליחה אצל לפוצץ את זה, אמנם היו הרבה יהודים שנהרגו גם כן, הם הודיעו לצאת שהם מפוצצים, לא נתנו להם לצאת, כי לא אמינו שזה יקרה. חשבו שזה יהיו מסרק. זה שבר חלק מהכוח של בריטניה. והדבר שני היה מורלי, תפסו את האונייה אקסודוס, יציאת מצרים שהיה כתוב עליה, יציאת אירופה תשז"ן, לקחו את האונייה הזאת עם 4,500 המעפילים שעליה, תוך מאבקים קשים, והורידו אותם בגרמניה הכבושה. היו פליטי שואה והחזירו אותם לגרמניה הכבושה. הדבר הסמלי הזה זיזה את העולם הכללי, זה גרם להם שהם שלחו את זה לאום, וגם הם רצו תמיכה, כי הקדוש ברוך הוא עשה מצב כלכלי קשה מאוד בבריטניה. הפחם איתם בקיצור, היה ממש מכה קשה שכמעט לא הייתה כמותה במקנה גלגלית בבריטניה. אז היה קשה להם להחזיק בית הצבא, וגם את הפליטים שכל הזמן הם נספו אותם למחנות כליאה בקפריסין, במרוציוס, בעתלית. אז הם שלחו את זה לאום, והם היו בטוחים שהאום ייתן להם אורכה להחזיק. במיוחד אני חושב שזה היה הסיבה שהם חימשו
את הליגיון הערבי של עבדאללה אז. למה? הם רצו לומר, אנחנו צריכים להגן על היהודים כביכול. אתה לא חסיבב את מה שסיבב, זה היה פרשת וישלח. למה? כאן זה כתוב, לי וישקעו, אז הגויים ישקעו אותנו. אבל מעניין שגם... למה? כתוב בהפטרה. היה בית יעקב לאש ובית יוסף ללהבה ובית עשיו לקש. קש זה בגימת 400 קריאה שבאו איתו. זה הכוח של עשיו, 400 איש, כתוב כוחות התאומה. הם 400, כך כתוב מקובלים, אני לא יודע על סמך מה, זה 400 בדיוק, אבל ככה הם רואים. ועוד דבר, תבן זה גימטריה של ישמעאל. כמו שיש שורף את הקש, זה שורף את זה, תבן זה גימטריה ישמעאל. אז ממילא, יכול להיות שבגלל זה, השלום עם מצרים, עמנו הסדת, הוא בא לירושלים במוצאי שבת וישלח. אז זה כל הדברים הללו אומרים לנו הרבה מאוד. איפה אנחנו נמצאים היום בהיסטוריה. אם אנחנו נבין את העניין הזה, יהיה דבר גדול מאוד. אם לא, אז זה בעיה, כי הגאון בינה אומר, ויקר יוסף את אחיו והם לא יכירו. בכל דור ודור, משיח בן יוסף מכיר אותנו, אבל אנחנו לא רואים את תהליכי ההיסטוריה. מכיוון שאנחנו לא רואים את מה שקורה בעולם, אנחנו מפסידים, אומר כבר, אולי אתה בא אם היינו שמים לב לכך. לכן אולי זה גם מעשה שטן שמסתיר לנו את הדברים הללו. כך כתוב, כמו שאמרו, אברהם לא הכיר את קליפת ישמעאל, יצחק לא הכיר את קליפת עשיו. אז אנחנו גם כן את הנושא הזה שהטרפים. יש שם המקבלים דברים הדברים גבוהים מאוד, מה שאני לא יודע להדביר אותם, אבל ככה למה. רחל, היא לקחה את גנבה את הטרפים, היא סילקה את עובד אזורת מלבן. רחל זה הגימטריה של רחל, קשור גם כן לנקודת הזאת, כבר כתוב. חזה ציון, קריאת מועדנו, הראשי תיבות חזקה. מביא את המספר הגימטריה של רחל, ולכן אומר הגר"א שזה קשור לאחרית הימים. דווקא רחל, כמו שאנחנו זוכרים את הפסוקים בירמיהו, רחל מבכה על בניה, כי איננו. אמר הקדוש ברוך הוא, מיני כל ערב בכי, בעיניי ודמעה, ושבו מארץ אויב, ושבו בנים לגאולם, בזכות רחל. אז אולי כאן יש... אני מנסה לראות פה... חז"ל מדברים פה על רחל, שגם רחל השתחווה, אבל יוסף כיסה אותה. אולי חז"ל, למה שלא התענניה? בגלל שהייתה מאוד יפה, שלא התענניה ברחל. אז כיסה אותה יוסף. אני חושב שאולי יש כאן עוד נקודה. אשר בן יוסף ורחל, כמו שאמרנו, שאחרית הימים, אולי זה גם כן קשור. לא סתם כיסה אותה, כי... יש בזה גם יותר מזה, זה סמלי גם כן, כתוב כך. ותיגש נשפחות הנה וילדיהם ותשתחו ילדיהם, ותיגש גם לאה ולדיה וישתחו, אחר ניגש יוסף ורחל וישתחו. אז אנחנו אומרים שיוסף רצה לחסות אותה, השירה שאומר, וכולם האמהות ניגשות לפני הבנים, אבל ברחל יוסף ניגש לפניה, אמר, אמי יפה תואר, שם היתלה בעיניו אותו רשע, עמוד כנגדה, ועקבנו להסתכל בה. מכאן זכה יוסף לברכת עלי עין. חיסה את אמא שלו ואת הצניעות. עשיו שאל באמת מי אלה... היה את הנשים ואת הילדים. להסתכל על הנשים, מי אלה לך? והיא אומר הילדים, והעביר את הנושא מיד, את אלה הילדים, דרך הצניעות. אני לא רוצה להגיד שם נשאי. אסור לו
כאן. וירץ עשיו, נפח ליבו כמו רגע, בהכנעותיו של יעקב, אמרה מזל שחייה של אני כילל את ישראל בקנה הנכנע לכל הרוחות. הן, לו עשו כאן בריוני בית שני, לא היה נחרב בית מקדשנו, כמו שהיד, אביכם בזכאי. ואמרו בריוני, דבן לא שופכינה, הבינונים, ועשו ש... כן, עכשיו אני רוצה רק להוסיף מילה אחת. אני חושב שפה בפרשת השבוע, כמו שדיברנו כאן הכל, יהודת ישראל, על המאבק, מה שהיה כאן, זה מאוד חשוב. חשוב מאוד שנשים לב כמו מה היה. כשהוא נמצא לבדו, בלי מלאכים, ויוותר יעקב לבדו, בלי איש מהמשפחה ובלי המלאכים שמלווים אותו. משמיים כנראה סובבו שלא יהיה לו שום ליווי, כדי שהמאבק יהיה מאבק כולו של יעקב מול מסרו של עשיו. ויתר יעקב לבדו ויבר כשמו עד עלות השחר. עלות השחר זה בגימטריה אחד יותר מהמילים של הצהרת בלפור. לדעתי כתוב פה דבר מופלא. התחיל עלות השחר להצהרת בלפור, אחר כך בישקהו זה תו שם ח'. הצהרת בלפור היה בתו ריש עין ח'. 30 שנה לאחר מכן תו שם ח' היה הכרזת המדינה באום. אז פה זה התחיל, עלות השחר, כמו שאמר פרופסור חיים זוננפלד, מה שהיהודים לא הבינו בהתחלה את הנקודה הזאת, עד הרבה היו כאלה הקנויים שרצו רק את המשיח ולא רצו שום עניין טבעי, לא כמו הגר"א. הגר"א טען שהדברים מתחילים בדרך הטבע הכל. אנחנו אומרים, אנחנו לא זכינו, וזה משיח בן יוסף רחל, משיח בן יוסף, יוסף שמחסה את רחל, זה מה שהזכרנו קודם, זה לא סתם שמחסה את רחל בלבד, אלא כאילו בהמשך, משיח בן יוסף זה בנה של רחל. לכן זה התחיל בתף ריש עין ח' בהצהרת בלפור. הוא אומר, אז הרבי יוסף חיינזלפל אמר ליהודים, במקום שיגידו על זה, אחרים צעקו זה בלפור, לא רצו לקבל אותו. הם לא ידעו, כמו שכורש נתן את הרשות ליהודים. והוא לא יכול, והיגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב ויאבקו עמו. אז זה מה שאומר, שלחני כי עלה השחר. עלה השחר, זה מה שקרה. האמת היא ככה, שזה התחיל הרבה קודם. התחיל עם גירוש ספרד. כל התהליכים האחרונים האלה התחיל עם גירוש ספרד. למה? גירוש ספרד גרם ש... בית יוסף, אריזל וכל הקבוצת הגדולי ישראל שהתאספו בצפת, קראו לזה עירה מקובלים אז. היה שם לא רק מקובלים, היה שם גדולי תורה, רצו גם לחדש את השמיכה, הם חדשו שם את השמיכה גם כן, חדשו שכבר באחרית הימים, ושהרמב"ם אומר שבאחרית הימים הרי לנו סמוך איש מפי איש. זאת אומרת, אם יסכימו כולם על אחד, זה יקרה שכאילו הוא סמוך. התחיל בצפת. אמנם לא היה לזה המשך, כי לא היינו בשלים לזה עדיין, זה נפסק. היה מרי ורב, היה סמוך הראשון ולסמיך את האחרים, את יוסף ועוד. זה היה בצפת, צפת בגבעת רתקה, שם היה השולחן ערוך שחיבר את עם ישראל. אשכנזים וספרדים באותו ספר, אין דבר כזה בעולם, ספר שחובר על ידי ארבעה אנשים, חצי שורה. חבר אחד, חצי שורה, חבר שני, שורה אחת כזאת, שורה שנייה כזאת, אין דבר כזה בעולם. זה בא לומר לנו,
התיקון של הגלויות, גלות ספרד זה בבל, גלות בבל, גלות רומי זה צרפת, מה שהזכרנו בהפטרה. אז כל זה התחבר ביחד, וזה התיקון, זה מה שעדיין מתעכב בגאולה. אשכנזים וספרדים בינתיים. עכשיו, הבאת אישי מאוד עלות השחר, עלות השחר. זאת אומרת, זה נפלא מה שהזכרתי לכם, עלות השחר זה גימטריה הצורת ברוך הוא. וגם כמו שהיה בשנה שעברה בדיוק בתאריך, תחת כסלב, לא בדיוק יזעי כסלב, אבל תחת כסלב הייתה הצהרת טראמפ שהצהירה לירושלים שמסכימים שבירת ישראל, הם לא הסכימו על ירושלים. הוא ישר את זה בדיוק 70 שנה לאחר מכן. הצהרת טראמפ יצא, זה הצהרת בלפור. כמו שאבו מאזן קרא לזה ואחרים קרא לזה הצהרת בלפור השנייה, זה גם כן מדהים, הגימת הידימה. כתוב, זה הצהרת בלפור. הצהרת טראמפ יצא בדיוק, זה הצהרת בלפור. לכן פרשת השבוע הזו צריך ללמוד אותה בעיון רב, כיוון שאם רבינו הקדוש תמיד למד אותה, אז אני חושב שכאן הזכרנו. וכי שבוד אותה שחר, זה הצהרת בלפור, אחר כך מפגש משקהו. זה המפגש בתפשין חד שנפגשנו באום. וגם כן, לאחר מכן, עוד פעם, 70 שנה אחר כך, וגם כן כשהיה השלום במצרים, תפשיל המדיים, הגיע ענר סדת, מוצא שבת של וישלח, גם מלמד אותנו על זה. למה? כי כתוב קש, להיות ולשמד את הבל, אז זה מתאים, שכאן, ואנחנו צריכים עוד להסיף, זה בעזרת השם נסביר יותר ברחבה עם חנוכה, לפני חנוכה, נסביר מה זה יזעין כיסלב. יזעין כיסלב זה תאריך היסטורי